זה השני שלו, והחלטנו להיכנס פנימה. והסיפור הזה קורה באמצע הלילה, בחצות הלילה, ביום מאוד מאוד מיוחד, בליל אמירת סליחות, בערב ראש השנה, תשמ"א 1981. תוך כדי אמירת הסליחות, בחרנו את הלילה הזה במיוחד, כי כשאומרים סליחות, אתם יודעים לפי מנהג קהילות ספרד, הסליחות מלאות בפיוטים, בשירים ובתקיעות שופר, בקיצור רעש גדול, ואין ערבים בלילה, ערבים לא נמצאים פה בלילה, אז באותו לילה הבאנו ציוד מיוחד לסליחות, אתם יודעים, בקשים, מזמלים, כל מה שצריך, ציוד לפתיחת שערי שמיים, ותוך כדי הסליחות אנחנו פותחים את הפתח, רואים את האבן נפתחת, רואים את החלל, איזשהו חלל אפל כלפי מטה, התרגשות עצומה כמובן, פחד, סקרנות ומתח בלתי רגיל. אנחנו רואים את המדרגות האלה, מורדים פנימה, מדרגות תלויות בתוך האדמה, בקצה המדרגות מנהרה אפלה, אנחנו מתחילים לסבול במנהרה עד הקצה, בקצה המנהרה מרתף תת-קרקעי, בצד המרתף שלוש מצבות, על אחת מהן כתובת בערבית, אז אנחנו מבינים שעוד לא הגענו לעומק הדרוש, מתחילים לחפש יותר למטה, ואז בנקודה אחת, ברצפת המרתף, מרגישים רוח נושבת מתוך הרצפה. איזשהו סדק של אוויר יוצא מלמטה. פותחים את הרצפה, והנה יש פתח של מערה יורדת פנימה לקומה יותר עמוקה, אנחנו מתחילים לרדת פנימה. עומדים למטה, והנה מערה. זוחלים פנימה לתוך עומק המערה, ושם מסתבר שהמערה הזו נסגרת במין מסדרון צהב שמוליך למערה שנייה. מערה שנייה, או מערה כפולה. זה מכפלה. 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 בדיוק. ואנחנו זוחלים פנימה. אנחנו זוחלים פנימה בתוך המערה השנייה, ושם תוך כדי זחילה. פתאום ככה מרגיש פליטים מוסריים, מסתכל ורואה שאנחנו זוחלים בין עצמות של בני אדם. ותנסו ככה לדמיין מה מרגישים באותו רגע. אני הייתי בטוח שעוד מעט גם אנחנו נמצאים עצמות, גם מרוב פחד, ופתאום אחד השלדים התחיל לזוז, זה לא קרה. נשארו במקום, ואז ראינו חרסים עתיקים. עכשיו בדקנו, בדיקה ראשונית, חרסים מתקופת בית ראשון, כערה וקובעת, כלים טיפוסיים לתקופת הברזל, והנה לנו שריד יהודי בתקופת ממלכת יהודה. כך שבאמת ההתרגשות הייתה אדירה, גם המשמעות של התגלית הזאת היא משמעות אדירה. צורת המערה, שהיא מערת מכפלה. תשאל ארכיאולוג, מה זה מערת מכפלה? הוא יגיד לך, זאת מערת קבורה בתקופת הברונזה התיכונה. מה זה ברונזה התיכונה? זה תקופת האבות. גם ברור. כך שאנחנו נמצאים בתוך מערת מכפלה, אם נמצאים יהודים, זאת אומרת שפה היו יהודים בזמן בית ראשון. זאת אומרת, כל הפאזל בעצם מושלם. יש לנו מערת מכפלה, יש לנו תקופה. מערת מכפלה זה תקופת הברונזה. תקופת המרזל, על גבי זה, את המבנה הזה של בית שני, יש לנו את